שמע, שמע רגע לירון, נשמע. נחפש שווה הלילה, אבל אם הלל יצוץ יש קטלה. או לא לא. מה קורה אנשים, קני לפרודי, והיום רציתי לאחל לכם יום ראשון שמח לכולם. אבל עזבו את יום ראשון, עזבו את כל השטויות האלו, היום אנחנו הולכים לדבר על האסון טבע הזה. וואלה, תספורת גחלים. נראית כמו שאריות מנגל מיום העצמאות. יש לה וילה בסביון ומכונית עם גג פתוח. גרגמל כתב את המילים, אני לא מבין. הגג שלה לא פתוח. ואני אחד שבא... אני במקומה הייתי בורח. לא כל יום ארס מפיל לך את הבגדים שקנית בהרבה הרבה כסף ושר לך. ואני אחד שבא... אמא, הבת שלך מתקפת על ידי ברוקולים קעקועים, תעשי משהו! טובה ולא מיליון, לא צ'ק פתוח. ורטרומן, וולקאם דארלינג. לפני אחד כמוני לא היה, נשבע אשמור רק עליה. היא לא המכתוב שלך, יאללה! בוא נתחיל בזה שיש פה פרח אח שלי. חימי אח שלי. איקס על הפרח אח שלי. הסרטון הזה הוריד לי כבר את ה-IQ ל-0 ממזמן, אבל תנו לי שנייה. היא ודליר מנסים להבין איך בחורות נדלקות על בנים. הכל ברור לי עכשיו! חברים, יש לנו פה נוסחה סודית. תקנו טיק עם פונפון, בובה של גייז, וככה תרוויחו את הבחורה שאתם רוצים. אז עם ענק של מייקל קורס וגם בובה של אלו קיטי. הם אשכרה קנו לה בובה של גייז. קוקו, קוקו, קוקו. פומר אני אין בבר, עוד מה שרצת אני קניתי. ואני בחור פשוט, אין לי כוח אליך. אני בעיתון, רוצה אותה. איפה הם באו עכשיו? רוצה אותה קלה ולא לסטוץ, כי די נמאס לי. רוצה אותה קלה ולא לסטוץ, כי די נמאס לי. מה אתה שרמוטה? אוקיי, עכשיו הגענו לשלב שהם פורצים לאמא לבית. מה אתם אומרים? יהיה מפחיד בהילוך איתי? הבת שלי רשמית יצאה משליטה, שוכבת עם ליר הזה מאיבן ליר. וואלה, לא כל ממתק ופרדק עם עלי. מבקש אותה מאימא, אבל ממש תראו אותו, מאסטר פילטר. קשה, היו עוד אלף לפני, אחד כמוני לא היה, נשבע אשמור רק עליה. מה? למה כולם עולים? הסרטון הזה באמת נותן לי חשק להתאבד. את אל החום ואהבה. תתני לי נשיקה, יודעת מה התחרטתי? בא לנשק מישהי ונופל אחורה במדרגות. חברים, אל תעשו נייס גאי. ואימא שלה כל הזמן, מה זה החרא הזה? מה אימא שלי הייתה אומרת על זה? הוא נראה ממש כמו בלרינה. בלרינה, חוש שרמוטה. אומרת על הילדה חושבת לא, הקטע הזה גרם לי להקיא, אין לי כוח להמשיך עם הסרטון הזה, אין לי כוח. אבל חברים, הגענו למסקנה כלשהי היום, לא? פנטסו נייס גאי! דומינוס פיצה! זה היה הסרטון של היום, מקווה שנהנתם, אני לא בא להעליב את איבן ליר, אני אוהב אותם רצח. תנו לייק על הסרטון הזה אם אהבתם, תנו גם סבא דרך. תעקבו אחרי באינסטגרם, בסנאפצ'אט וכל הדברים של הבולי טף. ויאללה ביי. Come and watch me.